מה, הוריתי מבצע גיוס מילואים נרחב? כל מי שמדבר על להפסיק, אין, לא מפסיקים. נעים את הפגדים. עושים עבודת פגד. קפטות אחים. היה צריך להתקיים דיון רגיש מאוד בעניין מבצעי. ראש הממשלה נתניהו אסר על ראש השבק ועל ראש המוסד להגיע לדיון. זו כבר לא פוליטיקה, זו פתולוגיה. סערה בישיבת הממשלה הבוקר. אורית סטרוק מהציונות הדתית ששואלת את טולדנו, האם זה נכון שיש טייסים שמצרבים להפציץ מצפונית ולא נותנים גב לחיילים בשטח? טולדנו אומר לא, ואז אומר זו שאלה נוראית. וראש הממשלה נתניהו מתערב, עונה לטולדנו, זה לא ראוי שאתה תגיד לשרה מה דעתך על השאלה שלה. זה ההזדמנות לרכז עכשיו פרויקט הגירה, הגירתם של תושבים מעזה, אל מדינות העולם. אם כולנו היינו מסכימים, אז ראש הממשלה והשר דרמר וראש המוסד היו עסוקים אך ורק בלעודד הגירה, זה צריך להיות המאמץ הלאומי, לקיים דיון על התיישבות ברצועת עזה. The comments that Ben Gavir and Minister Smotrich have made are in direct contradiction of Israeli government policy, and we believe those statements should stop. בסוף השבוע הבא יתקיים הדיון בבית הדין הבינלאומי לצדק בהאג בתביעה שהגישה דרום אפריקה נגד ישראל על רצח עם בעזה. פרק שלם עוסק באמירות של פוליטיקאים שמצביעות לכאורה על חריגה מהכללים הנהוגים על פי הדין הבינלאומי. הנגיד פרופסור אמיר ירון קורא לביטול משרדי ממשלה מיותרים ואומר שלא יהיה מנוס מעלאת מיסים. סדרי הגודל הם כאלה שכנראה במידה וההתאמות הנדרשות יעשו, זה כולל גם משרדים שפחות נחוצים. אני מגיע הנה מעזה, אנחנו קמים בבוקר, אחרי שסיימנו משימה בשעה 4-5 בבוקר, מתעוררים ב-7 בבוקר כולנו, פותחים מחשבים, מנסים להציל את העסקים שלנו, אנחנו הולכים להישבר לאט לאט. האם המשמעות היא שכבר קיבלת החלטה לא לקחת אחריות אישית על מחדל השביעי באוקטובר ולא להתפטר בתור המלחמה? תשמע, הדבר היחידי שאני מתכוון להתפטר ממנו זה החמאס. אתה ואני וכל אזרחי מדינת ישראל נמצאים עכשיו בתוך ניסוי חברתי הגדול והראשון מסוגו בעולם, כששאלת המחקר היא האם מדינה יכולה להתנהל בעת מלחמה ללא ממשלה.